שלום לכם. רגע לפני הפגרה ורגע לפני החקיקה תפסנו את חבר הכנסת משה קילין טורפז כאן איתנו לשיחת מסדרון. שלום לך אדוני. שלום. טוב, אנחנו נמצאים בימים מאוד מתוחים בחברה הישראלית, בימים בהם ועדת החוקה מכינה את החוק לצמצום עילת הסבירות לקריאה השנייה והשלישית, צפוי להגיע למליאת הכנסת כבר בשבוע הבא. בשבוע הבא תשעה באב, ונדמה שהקרע בעם, בעם ישראל, רק הולך ומחריף. כן, אתה יודע, אני מגדל כמו כל שנה את הזקן בין המצרים שלי, ואני מרגיש השנה יותר מאשר כל שנה. זה אולי מזכיר לי את התחושות בהתנתקות ב-2005, או בשנה שאחרי רצח רבין, האיבה, הכעס, היחסים ההדדיים, אתה יודע, אני גר ביישוב מאוד ימני, בכפר עציון, ההתנחלות הראשונה, ויש קרע אמיתי, ובסוף יש אחריות במדינה. מי שנושא באחריות הדבר הזה, זה הממשלה והעומד בראשה. ואני אומר, נתניהו, זה עוד לא מאוחר. אתה יכול לפני תשעה באב, לפני הקרע הנורא הזה, לעצור. אז תראה, אתה מדבר על אחריות הממשלה, ובהחלט לממשלה יש אחריות, ואולי האחריות הגדולה ביותר כמי שמנהל את המדינה. אבל איפה האחריות של חברי האופוזיציה, של נבחרי הציבור מטעם האופוזיציה שלכם? אז הנה, אנחנו קוראים כל יום, גם היום, לחזרה לשיחות בבית הנשיא, לעצירה חד צדדית, לנכונות להתפשר. בוא נאמר את האמת, הרי היינו בבית הנשיא, בבית הנשיא לא כל אחד רק אמר את עמדתו, היו דיבורים על פשרות. שוב, זו שאלה מאוד מעצבנת וזו שאלה שנשאלה הרבה, אבל היא שאלה כשאי אפשר שלא לשאול אותה, אז למה עצרתם? למה הקפדתם את השיחות? כי אנחנו אמרנו שהוועדה לבחירת שופטים וכינוסה, זה התנאי הראשון. הרי אמרנו שנושא השתלטות פוליטית על ועדה לבחירת שופטים הוא מבחינתנו קזוס בלי. על זה לא מדברים. אז תראה מה קורה. יריב לוין, שר המשפטים, אומר, נכון, נבחרו הנציגים של הכנסת, אמנם בפער של חודש בין זה של הקואליציה לזה של האופוזיציה, אבל אני לא מתכוון לכנס את הוועדה. ואנחנו נצטרך להתגר את זה. אז למה אתם קוראים לשיחות? אם אין רצון לכנס את הוועדה, אתם לא צריכים להשתתף בשיחות. אז למה לקרוא לשיחות הללו? אם יריב לוין... כי אני קצת מבולבל. אני אסביר. אם יריב לוין היה ראש הממשלה, אם שמחה רוטמן היה ראש הממשלה, לא היה לנו עם מי לדבר. אבל יש למדינת ישראל ראש ממשלה אחר, קוראים לו בנימין נתניהו. הוא אחראי על האירוע הזה. עכשיו אנחנו יודעים שמושכים אותו מכל הכיוונים. יש קולות יותר מתונים לידו, ויש קולות קיצוניים. עכשיו, אם יריב לוין מנהל פה את החגיגה, אז בוא נגיד, נתניהו, תודה רבה, שלום, תן ליריב לוין את המושכות. אבל הוא לא מחזיק את המושכות, הוא מחזיק חלק, הוא מושך לצד אחד. ואנחנו אומרים לנתניהו, עצרת במרץ, פתחנו שיחות בבית הנשיא. הייתה התקדמות, לא הגענו לעמק השווה, אבל הייתה התקדמות. עצרנו בגלל התרגיל המסריח של הוועדה לבחירת שופטים. אתה רוצה עכשיו לחזור? אנחנו מוכנים, אמרנו את זה. מה אתה עושה במקום זה? קורע אותנו בערב תשעה באב. מביא אותנו לאחת המחלוקות הקשות בתולדות ישראל. אנחנו מפחדים חס וחלילה שזה יגיע לאלימות. צריך לעצור. צמצום עילת הסבירות, זה עד כדי כך דבר שצריך לקרוא פה את עם ישראל? על עילת הסבירות עיקרה העם פה בארץ ישראל? אז אני מסביר. בנוסחה הנוכחית, צמצום עילת הסבירות משמעה מניעת בקרה אפקטיבית מאוד של בית המשפט עד על הממשלה. והדבר הזה הוא בלתי נסבל. אנחנו רואים רק בממשלה הזו, חוק טבריה המושחת, חוק דחיית הרבנים שאין לו שום, הבחירות הרבנות שאין לו שום סיבה. יש עילות נוספות לשופטי העליון שיכולו להשתמש בהם כדי לבקר את השלטון. אנחנו הרי שומעים את הקולות. אומר סמוטריץ', תקשיבו, היום הוא אומר את זה. זה רק הדבר הראשון, שלב הבא, זה הוועדה לבחירת שופטים. זה פסקת ההתגברות. זה שנתניהו עושה את הדברים כסלאמי. אז בין לבין, אולי צריך לקיים את השיחות. אחרי שתעבור פסקת עילת הסבירות, אז אתם תחזרו לשיחות בבית הנשיא עם ירצה נתניהו? לא, אתם תסכימו לכך? לא, אנחנו אומרים, זה הדבר משול לבן אדם שעכשיו בא אליי, מכוון אליי אקדח, יורה לי רק ברגל ואומר, בוא נמשיך לדבר. לא, אם ירית לי ברגל, אני לא יכול לדבר איתך. אנחנו אומרים, תעצור לפני הכדור הראשון. הכדור הראשון זה פסקת עכשיו, עילת הסבירות. ואנחנו אומרים, לא, אפשר להכניס את עילת הסבירות למסע ומתן הכולל על שינויים משפטיים, שם היינו, בבית הנשיא, על פי מתווה לפיד, עוד מפברואר. למה אתם תסכימו בשינויים הללו? לא, לא. אז תראה, אתה יודע, כי בקואליציה יש מי שאומרים שאתם הסכמתם לעילת הסבירות. אתם בוחרים עכשיו להגיד, אנחנו לא הסכמנו לעילת הסבירות. בקואליציה יודעים היטב שלא רק שלא הסכמנו לעילת הסבירות, גם לא, גם מתווה סולברג, כמו שהם קוראים לו. אז כשיחזרו לבית הנשיא, אם יחזרו לשיחות בבית הנשיא, למה תסכימו? שלטון בנוי מאיזונים ובלמים, מה שנקרא באנגלית checks and balances. כשכרגע אנחנו לא נמצאים בבית הנשיא, אנחנו לא מוכנים לשום דבר שמחליש את הדמוקרטיה הישראלית. כשניהלנו שיחות, דיברנו על כך שיש דברים שבאיזונים מסוימים אפשר לעשות. אני מזכיר לך, בעבר גדעון סער הציע, נגיד, לפצל את משרת היועץ המשפטי. אם תבוא היום ותעשה את זה, זה החלשת שלטון החוק בתנאים אחרים,
זה יכול להיות אפשרי, אבל שוב, אנחנו לא רוצים לנהל את השיחות כאן. אנחנו רוצים מקום שהוא מחוץ לכנסת, שבו יכולות להתנהל שיחות מעמיקות, שאפשר להתקדם בו. אבל לא באמת היו שיחות מעמיקות, צריך לומר את האמת. אני שומע גם מהצד שלנו וגם מהליכוד שהיו שיחות מעמיקות, אנשים שהשתתפו שם, השקיעו בזה עשרות ומאות שעות. רוב השיחות היו שיחות של הצוותים בנפרד, לא ביחד. תשמע, כל מה שנהיה במסע ומתן... אז למה קיים הבית הזה? הכנסת? ההבדלים הם מאוד גדולים, צריך לומר. והמתודה של בית הנשיא היא לא מתודה רגילה. התחלנו מקומות מאוד מאוד רחוקים, אבל שוב, מה האופציה? לקרוע את העם, לדרדר את הכלכלה. נתניהו מר בינלאומי הוא פרסונה נון גרנטה בארצות הברית. קרע נוראי בחברה הישראלית. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להתקדם עכשיו שוב. אנחנו אופוזיציה. אנחנו לא יצרנו את סדר היום הזה. אנחנו מגיבים לקריאה שנתניהו קורע אותנו, ואנחנו אומרים בצורה ברורה, נתניהו תעצור. אתה יודע, יש מי שאומר שדווקא כן אתם יוצרים את סדר היום הזה, בזה שאתם לא מגנים את אותם אנשים שאומרים, אנחנו לא נגיע יותר למילואים, ואנחנו נפסיק להתנדב, ובסוף אתם מייצרים כאן איזושהי תמונה. אתה רוצה לומר עכשיו לציבור ששומע אותנו, לא לסרבנות, כן, את צהל משאירים בחוץ? כן, אבל שנייה. קודם כל, אני שוב אומר, מי שיורה לי ברגל שלא יבוא ויתלונן שאני צועק איי ומנסה למנוע את העירייה הבאה, אי אפשר להאשים אותנו כאופוזיציה על כך שאנחנו מגיבים לסדר היום הכואב הזה. המשל והנמשל, לא כל כך אמור לדבר על ירי בעניין הזה? שוב, קודם כל, אני רואה כאן היום סכנה אמיתית לקרע בעם, גם לאלימות, וצריך לומר, אני נמצא בעשרות הפגנות, אז איפה האחריות שלכם? במוצא שאחרון. לעצור, להגיד לציבור, רגע, תנשמו. אז אנחנו, אבל בפברואר, ראש האופוזיציה לפיד הציע את בית הנשיא. אנחנו בנינו את המתווה הזה, אנחנו הצענו אותו, גם הלכנו לקראתו בנפש חפצה. עכשיו, אני בשתי הפגנות שהייתי בשבוע שעבר בירושלים, 10,000 אנשים צועדים בשלווה, ברוגע, לא מפעילים אלימות, מוחים, מביאים את כאבם, אבל עושים את זה באמצעים דמוקרטיים. Mm-hmm. כשמאות אלפים עושים את זה ברחבי הארץ, זה אומר משהו. 28 שבועות ברציפות. אני לא מזלזל כמובן בזה שהציבור יוצא, וברור לי שאתם כאן בכנסת מסתכלים על הציבור, ומי שמנהל את העניינים זה הציבור. אתם מסתכלים כל הזמן לבייס, ולכן אתם פועלים ככה. אבל אני שואל שוב פעם את השאלה הזאת, איפה האחריות שלכם? וכשאתה, אנחנו חוזרים שוב פעם, זה מין שיחה כזאת במעגלים, לחזור לשיחות בבית הנשיא. ומה תסכימו אז? אז שוב אני אומר. כי את זה אתם לא אומרים, אתם מסרבים לומר, אני אתקן אותך. ב-28 שבועות המחאה פועלת את פעולתה ברחובות ואנחנו שם איתה. אבל יש לנו עבודה נוספת חשובה יותר. אנחנו פה, בבית המחוקקים. אנחנו מתנגדים. כן, אבל אם לא הייתה את המחאה הזאת ברחוב, אתם כנראה הייתם מגיעים להסכמות מהר מדי. אני לא יודע אם היינו מגיעים להסכמות. היינו כנראה מפסידים הרבה יותר. בסופו של דבר, השילוב של מה שקורה ברחובות ומה שקורה כאן בבית, עשרות ומאות השעות, הפיליבסטרים, הלחימה שלנו בחקיקה, הם בסוף חלק ממה שהתיש את הקואליציה, צריך לומר את זה. אחרת אנחנו נמצאים באירוע אחר לגמרי. אם אנחנו לא היינו פה, כמו שחלק מהחכמים הציעו כבר בפברואר או במרץ, אז החקיקה כבר מזמן הייתה עוברת. אנחנו לחמים פה בוועדות, לחמים פה במליאת הכנסת, בכל הכלים הדמוקרטיים של רשותנו, במקביל גם יוצאים למחאות במוצאי שבת ובאמצע אבל השבוע. אבל בסוף אתם המיעוט בכנסת, ליד אז המוחים. אם ירצו קואליציה להעביר חוק, הוא יעבור. אתה יודע, כן, אבל אין סקר אחד מ-4 בינואר, כולל בערוץ 14, ערוץ מטעם הליכוד, שבו לקואליציה הזו יש רוב. אין סקר אחד שבו מראים שההפיכה המשטרית כמכלול היא עמדת הציבור. נתניהו פה הלך בניגוד לעמדת הציבור, נסחף אחרי רוטמן ולוין, באקט שלהבנתי הוא לא מתוכנן בכלל, ואנחנו מצילים אותו מעצמו ואומרים לו, נתניהו, תעצור, תקשיב, עדיף שאתה תנהל את האירוע, כי אתה נבחרת, אתה לא יודע לנהל אותו, אז בוא נלך לבית הנשיא, ננהל אותו שם. אתה לא יודע לנהל אותו בבית הנשיא, תקשיב. המשמעות הכלכלית, החברתית, הביטחונית והבינלאומית היא דבר שאתה לא מכיר ב-15 שנים שאתה מוריד את המדינה הזאת. תראה, אנחנו במשך חצי שנה שואלים אתכם, יותר אפילו, שואלים אתכם מה אתם תציגו, מה האלטרנטיבה שלכם, מה האלטרנטיבה של יש עתיד, מה האלטרנטיבה של האופוזיציה? אתם לא אומרים את זה. קודם כל, הייתה לנו שנה וחצי מדהימה שאנחנו עבדנו בשביל הציבור, גם לפיד ולפניו בנט, הובילו פה ממשלה שקמה בבוקר ושאלה מה סדר היום הציבורי שלי, ולא היו מחאות ולא היו הפגנות, אתה יודע למה? כי רוב האנשים הרגישו... היו הפגנות והיו מחאות. מעט מאוד. נגד חברי הקואליציה, אל תשכח, אורבך, נגד בנט, ראש הממשלה, נגד עידית סילמן. הלכו בצורה מכוערת על הראש של אורבך, סילמן ובנט, אבל צריך לומר, אנחנו הובלנו כאן ממשלה לא גדולה, לא עם רוב אדיר, ובסך שבר הליכוד הוציא מחאה אחת, הפגנה אחת בכל התקופה הזו. אנחנו עבדנו בשביל הציבור, ולציבור גם כשלא הסכים איתנו, הייתה תחושה תראה, שראש הממשלה קם בבוקר כאן, ועובד אומר, בשבילם. אנחנו עובדים לא בשביל הציבור, עבדנו בשביל הציבור. ובסוף יש ציבור גדול שקורא למנהיגים שלו
לכו עם העניין של הרפורמה. נפתח כאן, באמת, השבר הישראלי, הפצע הזה, חזר לדמם אחרי שהוא אולי קצת מעט הגליד, בין הימין, שמאל, בין מרכז פריפריה, לצערי הרב גם בין אשכנזים לספרדים, בין קיבוצים לערים. משהו שאולי לא היה צריך לקרות, כי באמת חשבנו שאולי מעט התגברנו על העניין הזה עם השנים כשהתערבבנו, אבל בסוף זה נפתח, בין אם זה הסתה ובין אם זה שיסוי של פוליטיקאים כמשהו נקרא מכוון ובין אם לאו. אז הנה, יש כאן ציבור שאומר, הם עכשיו באו לעשות את הדברים שאנחנו רוצים. אתם צריכים להסתכל, מה שאני שואל אותך, אתם צריכים להסתכל על הציבור הזה? נדב, אני גר בציבור הזה. 90% מהשכנים שלי מדברים ככה. לא באלימות, אבל הם מבטאים את העמדות שהצביעו בעד הממשלה הזאת. ואתה לא מבין אותם? אני שומע אותם, אני מקבל חלק גדול מהכאב. אני לא יכול לקבל שלושה דברים. פעם אחת שאתה בא לעשות שינוי שלטוני, שלא נעשה 75 שנה, ואתה לא עושה אותו בהסכמות רחבות. כשחוקקו את חוקי היסוד בשנות ה-90, הייתה כאן עבודה של שנים בתוך הכנסת עם שני צידי הבית. זה לא מה שקורה עכשיו. זה היה יוצא מן הכלל שקרה בבית הנשיא, ששני צידי הבית דיברו. פעם שנייה, לא מתקנים עוול בעוול. אתה לא עכשיו עושה חשבונות של 2005, בוא נזכור, התנתקות שהליכוד עשה לעצמו, ועכשיו בא ואומר, ב-2023 אני אתקן את זה באותם אמצעים. והדבר השלישי והכי חשוב, אני חושב שיש כאן אנשים, כולל בבית הזה, שעובדים בשיסוי, שעובדים בפילוג, שעובדים בללבות יצרים. ואנחנו, יש עתיד, מובילים קו פייסני, קו שנלחם על העמדות שלנו, קו שלא מבטר על הערכים הדמוקרטיים בליברליים. אבל אנחנו בנינו את מתווה הנשיא, כי אנחנו אמרנו, אנחנו מוכנים לשבת איתכם, אנחנו מוכנים לדבר על הסכמות, אנחנו לא מוותרים על העמדות הליברליות, אנחנו לא מוותרים על הדמוקרטיה, אנחנו לא מוכנים, אנחנו כן צריכים לפתוח, אם כבר כאבים, בואו נדבר על שוויון בנטל, בואו נדבר על אנשים שמסכנים את החיים שלהם יום יום ואלה שלא, אתה יודע, אני בשעות הבוקר נוסע בגוש עציון, צילמתי סלפי בבוקר של שני חיילים שלי לשעבר, כשהייתי מגד של גדוד הסיור של הצנחנים, שעכשיו עושים מילואים בגוש עציון, שומרים על הבית. למה הם כן וכמה מהחברים שלי כאן בבית לא? בוא נדבר על זה שנייה. אז הכאבים הם בכל המקומות, אבל כאבים לא פותרים בעוד כאב. ודווקא ערב תשעה באב, שלושת השבועות, אנשים מגדלים זקן, אנשים קוראים באגדות החורבן בדף היומי, זה הזמן ללכד ולחבר. ואם נתניהו יעצור, ואם נתניהו יגיד עד כאן, בוא נחזור לשיחות, תהיינה שיחות. כרגע הוא דוהר חד צדדית לאסון. יכול להיות שגם אתם אולי מגזימים מדי או לא מסבירים גם לציבור את מה שאתם רוצים בצורה נכונה, כי בסוף אנחנו רואים את המחאה. המחאה הולכת, יוצאת להפגין בנתב"ג, לשבש את החיים של הציבור, הולכים להפגין ברכבות במטרה לשבש את החיים של הציבור. יכול להיות שזה יגרום לציבור שתמך בחודשים הראשונים לפחות בעדכם, זה יגרום לו להתרחק? בוא נסתכל על המספרים. בחודשים שהיינו בבית הנשיא, הייתה מחאה אבל על אש קטנה. אני יודע כי גם הייתי גם שם, הלכתי לראות, הלכתי להבין מה קורה. וראיתי עשרות אלפים מפגינים. מרגע שחזרנו לדערה עכשיו, לעילת הסבירות, יש מאות אלפים ברחובות, במקומות הכי רחבים בישראל. למה? כי יש ציבור מאוד רחב, ושוב, בכל סקר שהוא, זה יותר ממחצית מהעם, שאומר לא ככה. אתה יודע, הייתי עם אמיר אוחנה, יו"ר הכנסת, בניחום אבלים אצל מיקי לוי, יו"ר הכנסת לשעבר. כן. והמשפחה של מיקי, כמו המשפחה שלי, רובה באה מהימין, ואמרו לו שני אנשים שם, תקשיב, יו"ר הכנסת אמיר אוחנה, אנחנו מצביעי ליכוד, אבל הערב אנחנו נפגין מולכם. למה? כי לא לזה הצבענו. לא הצבענו להפיכה משטרית. זה שיריב לוין ושמחה רוטמן הלכו 20 שנה עם החלום הזה בראש, זה מאוד נחמד. רוב העם וגם רוב הליכוד לא נמצא שם. ולכן המסר שלנו זה תעצרו. אפשר להגיע להסכמות לשינויים בהסכמה. עדיף שינוי קטן בהסכמה משינוי ענק בדערה חד צדדית שמשקפת פחות מחצי מהעם. דיברנו חבר הכנסת טורפז על המאבקים בין הקואליציה לאופוזיציה, בין החלקים השונים, אבל גם בתוך האופוזיציה יש מחלוקות בין מרב מיכאלי ואביגדור ליברמן שאומרים לכם, אל תחזרו לשיחות בבית הנשיא, אתם רוצים לחזור לשיחות בבית הנשיא אחד עם גנץ. זאת אומרת, אנחנו רואים גם את הפער הזה בתוך הקבוצה הזו שלכם, האופוזיציה. אני משקף, יו"ר האופוזיציה משקף את התפיסה של רוב החברה הישראלית שבאה ואומרת, אנחנו לא הולכים לקצוות, אנחנו לא נלחמים באחים שלנו, אנחנו רוצים את כל עם ישראל איתנו, ואנחנו מוכנים להגיע להבנות בין החלקים השונים של החברה הישראלית. אז למה אתם לא קוראים לא לסרבנות אם לא נלחם באחים שלנו? אנחנו אמרנו כמה פעמים, גם אני וגם ראש המפלגה שלי, לא לסרבנות. כשאנחנו רואים אנשים, מלח הארץ, האנשים הטובים ביותר שמתנדבים בגיל 50 ו-60, ובא מתנדב כזה בן 60, שנלחם במלחמת יום הכיפורים ואומר, אני
לא יכול להתנדב יותר, כי התנדבות כן. זה התנדבות, זה לא אותו דבר, זה אני לא עושה את חובתי, אני עושה מעל ומעבר. ובגיל 60 ומשהו בן אדם אומר, עכשיו עצרתי את ההתנדבות, כי אני לא מסוגל לעשות את האקט הזה של התנדבות עכשיו, כשקוראים לי את העם, את זה אני מבין. אבל סרבנות לא, סרבנות ממדים בטח שלא, אנחנו צריכים לחבר את החברה הישראלית. עכשיו שוב אני אומר, אם נתניהו יעצור את הדערה החד צדדית, הוא ימצא פרטנר בצד השני. חבר הכנסת משה קינלי טור פז, יש עתיד, הדברים שלך ברורים, תודה רבה לך. תודה רבה.